ברגע שאתה מבין את הקשר שאתה עושה בין אוכל לרגש, אוקיי? ואתה יודע לשחרר את הקשר הזה, ואתה עובד על אמונות חדשות, ואתה קשוב לגוף שלך, אז אתה פשוט, מה שקורה שהן מתחילות לאט לאט להקשיב לעצמן, ופחות לחשקים האלה, אוקיי? וכשיש להם חשק, הן יודעות מה לעשות, הן מבינות שזה רק רגש, זה לא מה שבאמת הגוף שלהם צריך. כן. וכשאתה יכול גם, אתה יודע, לפני שנגיד אני, סתם להגיד, בא לי עכשיו פחמימה, אני יכולה לשאול את הגוף שלי, אם זה באמת מה שאתה רוצה. ואז הרבה פעמים הגוף יגיד לך לא, אז אתה מבין שזה לא הצורך של הגוף. אז זה השילוב בעצם של הניהול רגשות, שאת מדברת עליהם, של ההקשבה הפנימית של ניהול רגשות, שברגע שאנחנו מתחברים לגוף, להדרכה הפנימית, אז היא באמת מטפלת לנו בכל תחומי החיים. אתה מבין שאתה מעבר פשוט למחשבות ולרגשות שלך, ואז אתה לא מנוהל על ידם יותר. זה מה שקורה, כי אתה מחובר בעצם להדרכה פנימית, לנשמה שלך, להדרכה הפנימית שלך, ואז אתה יכול לראות את הדברים, כלומר, אתה מבין שאתה לא הרגש, ואתה לא המחשבה שלך. ואז אני שואלת את המקום האמיתי שבתוכי, מה באמת הוא צריך, ולא את ההרגלים של המחשבות והרגשות שכל הזמן מנהלים אותי. כן, זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה.